בעולם תחרותי ודינמי, אתה לא יכול להרשות לעצמך להפסיד הזדמנויות. כללי המשחק השתנו. מכללת פסגות הוקמה בשנת 2005 על ידי רועי ראובן ויניב ארביב, מחברי רב המחר לאן נעלמו 300%. לא לחינם הכתיר אותה מגזין דה מרקר בתואר מפצחי המניות. מכללת פסגות, המכללה הוותיקה והגדולה מסוגה בישראל, פותחת לך דלת לעולם ההשקעות והיזמות ודרכו לעצמאות כלכלית. למעשה אנחנו מלמדים שפה. אנחנו מלמדים את הסטודנטים לקרוא את הגרף, שזה סוג של שפה. בקורס למעשה אנחנו לומדים כיצד להשקיע באמצעות שתי שיטות שקיימות בשוק. השיטה הראשונה היא שיטת הניתוח הפנדמנטלי. סוג ההשקעות נכון לטווח הארוך יותר. השיטה השנייה היא שיטת הניתוח הטכני, בה אנחנו מלמדים להשקיע בהשקעות בטווח קצר וטווח בינוני. כבר בשיעור הראשון הסטודנט מקבל ליווי אישי מהמרצה, מבחינה מנטלית, איזה סוג של מסחר יותר מתאים לו. תחום נוסף ועיקרי אצלנו במכללה הוא תחום היזמות והשקעות בעולם הנדלן. בעולם הנדלן יש משהו שאין באף אחד מאפיקי ההשקעות האחרות. יש כפל מבצעים. אצלנו יודעים להרוויח פעמיים, גם מעליית ערך הנכס וגם מצועה ומעסקאות אקזיט. הקורס אצלנו מחבר תיאוריה ופרקטיקה. אנחנו לומדים את המושגים, אנחנו מבינים מה קורה בעולם הנדלן, אנחנו גם נבין למה המחירים בישראל עולים כמו שהם לא עולים באף מקום אחר. אבל הכי חשוב זה פרקטיקה, אנחנו יורדים לשטח ומחברים אתכם לשטח עצמו. לוקחים את התיאוריה, מחברים אליה את הפרקטיקה, והפכנו אתכם להיות יזמים מובילים בעולם הנדלן. אנחנו משתמשים בניסיון של המרצים שלנו ויוצקים תוכן מתוך הניסיון שלהם לתוך הקורס שלנו. מאז שהוקמה ועד היום מכללת פסגות מגדירה ומובילה את לימודי השקעות ויזמות בישראל וקובעת סטנדרט גבוה ששום מוסד דומה לא מגיע אליו. 7 סניפים מפוארים הכוללים יותר מ-200 עמדות מסחר המצוידות בציוד חדיש ובמיטב ציוד ההדרכה. 55 קורסים שרצים בו זמנית בשוק ההון, נדלן, יזמות עסקית ומחזורי רישום שנפתחים בכל שבוע מאפשרים גמישות ונוחות מרביים. המרצים הם אנשי מקצוע בתחומם, בעלי ידע עיוני נרחב ומחויבות להצלחת התלמיד. אנחנו יודעים לתפור את החליפה לכל סטודנט וסטודנט. יש סטודנטים שיותר מתאים להם והם רוצים לעשות עסקאות מסוג נדלן מניב. כשאני מדבר על נדלן מניב, זה מה שאתם קוראים לו עסקאות שכירות. יש סטודנטים שיותר מתאים להם ללמוד עסקאות אקזיט. מה זו עסקת אקזיט? רוכשים את הנכס מתחת למחיר השוק. כל אחד יבחר מה הדרך הטובה שלו, אנחנו ניתן את ארגז הכלים להצליח. למי שמעז, למי שרוצה לפרוץ, לכל מי שרוצה לצאת לחירות פיננסית, יש רק כיוון אחד, מכללת פסגות.